שמענו את הספקולציה לאפשרות שנשיא המדינה אולי יחליט להטיל אחרי הבחירות את מלאכת הרכבת הממשלה, לא על המועמד בעל המפלגה הגדולה, כביכול מכך חושש ראש הממשלה, אולי בעקבות החקירות. אנחנו משוחחים בעניין הזה עם דוקטור יונתן פרימן מהמחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית בירושלים. שלום לך. שלום בני, מה שלומך? ברוך השם. אז רצינו באמת לשאול אותך, האם באמת יש אפשרות כזאת שהנשיא יפעיל את השיקול דעת שלו ויטיל את מלאכת הרכבת הממשלה לא על המועמד שמפלגתו זכתה במרב הקולות בבחירות? כן, תראה, יש שני דברים שצריך לדון בהם. במציאות שיש בחירות ויש מפלגות שנבחרות לכנסת ויש ראשי מפלגות, בסופו של דבר החוק מאוד ברור שהנשיא מטיל את זה על האדם שיש לו את הסיכוי הכי טוב להרכיב ממשלה. Okay, לא רשום שם שזה חייב להיות בחוק יסוד הממשלה. לא רשום שם שזה חייב להיות ראש המפלגה הכי גדולה. לא רשום שם אפילו שהוא חייב להיות עם מרב המנדטים. ולראייה בבחירות 2008, שציפי ליבני וקדימה קיבלו 28 מנדטים, והליכוד קיבל 27 מנדטים, בסופו של דבר הנשיא פרס הטיל על בנימין נתניהו להקים את הממשלה, אף על פי שהוא לא היה המפלגה הכי גדולה. עכשיו, בחלק השני של מציאות, שגם היה פעם, יכול להיות מצב שאין בחירות שנשיא המדינה מטיל לא על מישהו שהוא ראש המפלגה, לנסות להקים ממשלה חדשה, וכך היה שאולמרט התפטר, וציפי ליבני לפני הבחירות ניסתה להקים ממשלה ולא הייתה ראש קדימה, אולמרט היה. אז בשני המצבים האלו, תיאורטית, הנשיא עשה ויכול לעשות את זה במצב שאחרי הבחירות מישהו שהוא לא ראש המפלגה הכי גדולה מנסה להקים ממשלה. בעצם זה הכל תלוי גם בהמלצות של המפלגות, או שההמלצות זה משהו רק טקסי, אין לו משמעות. כן, אז בהחלט, אז חלק מהעניין שהנשיא עושה זה שהוא עושה התייעצות עם ראשי הסיעות, בודק גם כמה מהם ממליצים על מי להקים את הממשלה. וכך קרה ב-2008 שמרב האנשים, הרוב, המליצו על נתניהו להקים את זה ולא ציפי ליבני, אף על פי שלה הייתה, לא היה את הכמות היותר גדולה של אנשים. אז במצב כזה בהחלט יש סבב והתייעצות, וב-2008 תוך 10 ימים פרס הבין שרוב ממליץ על נתניהו, אף על פי שהוא לא המפלגה הכי גדולה. שאלה אם באמת לנשיא יש את האפשרות הזאת כפי שהוא עלתה היום, אולי בעקבות חקירותיו של ראש הממשלה, להחליט שלא להטיל עליו את המלאכה הזאת, אלא לנסות לתת את זה למישהו אחר. שוב, אי אפשר לדעת תמיד מה עובר בדיוק בראש כל נשיא, מתי שהוא מחליט ללכת עם מישהו. אבל הוא יכול, זאת אומרת, יש לו את האפשרות הזאת. תיאורטית, אבל אפילו פרס, שבזמנו אמר לנתניהו להקים, אם אתה זוכר, בזמנו הוא היה בעבודה, ואז התפטר מהעבודה, ואז נכנס להיות בקדימה, לפני שהוא נהיה נשיא. אז אפילו שנתניהו לא היה בקדימה, והיית חושב תיאורטית, וואלה, זה הגיוני שהוא יבחר בציפי ליבני, זה המפלגה שלו, הוא בסוף הלך עם נתניהו. אז שוב, יכול להיות שמשהו משפיע על העניין הזה, אבל בסופו של דבר, המציאות היא זאת שמשדרת בדיוק אם אפשר להקים ממשלה או לא. ויכול להיות מצב, אגב, שהוא יבחר מישהו אחר מסיבה כזו או אחרת, ואז יתגלה שהבן אדם הזה לא מסוגל להקים ממשלה, ואז הוא יחזור לאותו נתניהו כדי להקים את זה, אם אכן נתניהו והמפלגה שלו יהיו מסוגלים לעשות זאת אחרי הבחירות. אבל מן הסתם המלצה לתת למישהו להרכיב ממשלה, זה כבר נותן לו נקודת פתיחה טובה, אולי לשכנע מפלגות שלא חשבו להמליץ, אולי כן, להצטרף. בהחלט, נכון, בהחלט, אבל צריך לזכור שוב שההמלצה הזאת מבוססת לא רק על מה שהוא חושב אישית לנשיא, אלא על סמך המלצות. אז אם הוא רואה, של, סתם דוגמה, הצד הימני, המפלגות שהם יותר מרכז ימין, יש רוב יותר כזה בכנסת, אז כנראה שזה ישפיע עליו להחליט שנתניהו או מי שזה לא יהיה, יש את האפשרות הכי גדולה להקים את הממשלה. אבל צריך לזכור שחלק מהדיווחים בתקשורת בעניין הזה טוענים שאולי הוא ינסה להטיל את זה על מישהו שהוא לא ראש המפלגה. שאפילו אחרי שנתניהו יבחר, זה מה שהיה בדיווח שראיתי, מישהו אחר במפלגה הוא יטיל את זה עליו. אז מה אתה אומר על זה? זאת אומרת, נניח הוא ייקח מישהו אחר, מספר 2 או מספר 4, מה אתה אומר על האפשרות הזאת? אז זה הדיווח שראיתי גם בישראל היום ועוד כמה מקומות. תיאורטית, לפי החוק, חוק יסוד הממשלה, תיאורטית, כן,
הוא יכול לעשות את זה. הוא יכול לעשות את זה. עובדה שזה קרה בזמן שאולמרט התפטר, ואז נתנו לליבני שמספר 2 במפלגת קדימה לנסות להרכיב ממשלה, אבל זה היה לפני בחירות. אבל אני אתן לך דוגמה אחרת, שאולי תיתן קצת עניין יותר מחובר למציאות, אופן בחירת הרמטכ"ל. אם תסתכל על חוק יסוד הצבא, ששם מפורט איך בוחרים רמטכ"ל, לא כתוב שם שום דבר על זה שהרמטכ"ל חייב להיות בדרגת אלוף, לא רשום שם שהוא בכלל חייב להיות על מדים ברגע זה, לא רשום שם אפילו שהבן אדם חייב להיות עם רקע צבאי. אז תיאורטית, אם שר ביטחון אומר, בא לי את הבן אדם הזה כרמטכ"ל, והממשלה מאשרת, וזה בן אדם שרימון לדעתו, זה פשוט סוג של פרי ולא כלי נשק, תיאורטית, לפי החוק הצבא כרגע, זה לא שולל בחירת רמטכ"ל שלא יודע בכלל מה זה שום דבר ולא היה על מדים. עכשיו, זה שזה לא שולל את זה, זה לא אומר שזה יכול לקרות, כי בסופו של דבר יש פה אחריות ויש פה עניין שבו אתה רוצה לבחור מישהו שיכול לשלוט. אז אפילו אם יש מצב שאחרי הבחירות יש עניין או טענה שהנשיא יבחר במישהו שהוא לא ראש המפלגה, כל מפלגה, אני לא רואה את זה קורה, אבל אני כן אוסיף שאם זה קורה ויש פה בעיה בהקשר של פרשנות החוק ואת מי בחרו, אז כמו במקרה שגלנט, שאז פנו לבגץ נגד המינוי, יכול להיות מצב שבו בגץ יצטרך לפסוק לגבי חוק יסוד הממשלה, ולפסוק לגבי האם הסעיפים כן מאפשרים את זה או לא, כי כרגע זה לא שולל, זה לא שולל את זה. אז יכול להיות שבמצב כזה ששוב אני רואה סבירות מאוד נמוכה, שאחרי הבחירות הנשיא יבחר מישהו שהוא מקום שני להקים את הממשלה, אם יש מצב כזה, אני רואה בסופו של דבר שבגץ יצטרך לקבל החלטה בנושא ולפרשן את החוק אחת ולתמיד. כי מישהו יעתור מן הסתם. כן, מישהו יעתור ויגיד שהחוק לא מאפשר לך, הוא אמור, החוק רומז על זה שזה ראש מפלגה. זה מה שיכול לקרות והבגץ יצטרך לפסוק. כן, טוב, יש בזה גם מימד של פגיעה אולי בדמוקרטיה, אני חושב, לא? אם הנשיא מחליט להטיל על מי שהוא רוצה, לא לאור תוצאות הבחירות. אז זה חלק מהטענה שאולי זה פגיעה ברצון העם אולי. אז שוב, זה משהו שבין היתר כנראה חלק מהעניין של הבנייה לבגץ. כי יגידו בין היתר שיכול להיות שהרוח הכללית של החוק כן מנסה לרמוז או להגיד שהנשיא אמור לבחור את מישהו שיש לו את הסיכוי הכי טוב להקים ממשלה, שבסופו של דבר גם מייצג את מה שהעם רוצה. ומה שהנשיא עושה, אם במצב כזה, זה שהוא מתנגד למשהו שהעם בחר בסופו של דבר, ולא רק זה אגב, מה שגם הגוף הבוחר של המפלגה עצמה בחרה, okay? כי בסוף המפלגה גם בחרה את מי להציב כמקום ראשון. אז זה פגיע גם במקום של המפלגה וגם במקום של המדינה, אבל שוב, בשורה התחתונה, אני לא רואה את זה קורה, לא רואה את זה קורה כלל, אבל אם זה יקרה, אם זה יקרה וזה סבירות מאוד נמוכה, אני רואה שבסופו של דבר הגורמים יצטרכו לפנות לבגץ, ובגץ יצטרך לפסוק. אוקיי, אנחנו רוצים להודות לך על הדברים, דוקטור יונתן פרימן, מהמחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה, יום שקט. תודה. להתראות.